היא יודעת איפה ללחוץ. עוד פעם. תפתחי. איפה המשחק? יודעת שזה צחוק. עוד פעם. יפה! את רואה שאת אומרת למשחק? איפה האייפון? איפה האייפון? תביא לאמא. רגע, לי כוכבת זאת. תגידי שלום למצלמה, תגידי שלום. תגידי ביי ביי. תגידי שלום למצלמה. תגידי ביי ביי. תגידי שלום. היא רוצה את האייפון. תפתחי את האייפון. תפתחי את האייפון. ברגל. תני גם בקבוקים. תפתחי. יופי. שתעשי שלום למצלמה. תעשי שלום. לוקי, תעשי שלום. ביי ביי. ביי ביי. תעשי ביי. עשי נשיקה. עשי נשיקה לשלי ככה. אייפון? אני נראה לי זה... תעשי לי שלום למצלמה. זה ביוטיוב. אני נשבעת לך שאני מה. הלו. תגידי. הלו. אהובה. שלום. מי זה? הלו. תגידי שלום. תראי לי. בשנייה היא עבדה עלייך. זהו, בשנייה היא פתחה. היא עושה את הסיסמה, גמרנו. יואו. יואו, אני לא מאמינה, היא עושה את הסיסמה. ממש לה מזה. היא רוצה להצטלם יותר. תגידי שלום, תעשי שלום. שלום, ביי ביי. היא רוצה את האייפון. תראי לי איך את פותחת. היא קודם מדליקה, ואז פותחת. היא נראתה לך בשנייה, רואה? יואו. והיא שילבה ידיים גם, אני עשיתי את זה בשנייה, זה מדהימה. תעשי לי שלום. הלו. היא מתה על האייפון הזה. לולי, לולי, הלו. איפה תעשי הלו. רגע, היא תפתח קודם. וואו. שנייה. שנייה. תפתחי. יופי. לולי. הלו. היי. לולי. בוא'נה, זה התינוקת נראה לי הכי קטנה שמשתמשת באייפון. לולי. הלו. הלו. שלום. שלום לולי, מה שלומך? מי זה? עם מי את מדברת? תעשי לי שלום. היי. נשיקה. תביאי לי נשיקה. טוב, תביא כיף. תביא כיף. לא יותר מדי קרוב. היא אומרת עד כאן. הנה אמא. תעשי שלום. ביי. ביי טוב, ביי. ביי. ביי לוקי. ביי. ביי. תעשי ביי. שלום לנו. ביי ביי. כפיים, תעשי כפיים. קוקו. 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 ביי ביי אהובה.